ישראל זייליק, נחה בן 77 מאשקלון, פתח הבוקר עיתון ולא האמין. נשיא המדינה קיצר את עונש המאסר של עורכת הדין גילה נפתלין, האישה שגנבה ממנו יותר מ-20 אלף שקלים. הנימוק, נסיבות אישיות חריגות. היום המדינה היא מושחתת, מלוכלכת, אפילו בית המשפט לא יודע על מה, לא כותבים את הטיפה ששחררו אותה. הרצוג זה הנשיא המדינה חיבר, על סמך מה. לא אומרים על מה היא קיבלת, חנינה. למה שחררו אותה? למה? יכולה? לא. יש לה קרורה? לא. נתה לי, הייתי משאיר אותה עוד 20 שנה. נפתלין היא אחותו של רב הכותל שמואל רבינוביץ' שמצוי בקשרים עם הנשיא. האחרון אף היה אורח בחתונת ביתו של הרב. בבית הנשיא טוענים כי ההחלטה נעשתה בתיאום עם הייעוץ המשפטי ודוחים טענות למעורבות של רב הכותל. רבינוביץ', יושב ראש הכותל, גם הוא בפנים, אך שדאו. עד כדי כך היום במדינה זה כתוב למות ממה שגרות את כל הדבר שיש בעולם. לפני כשנתיים מורשה נפתלין בזיוף צוואה ובשלושה מעשי גניבה, אחד מהם מזייליק. הוא שכר את שירותיה כדי לטפל בירושה שהותיר דודו המנוח בסך כ-70 אלף שקלים. הסכום מופקד אצל נפתלין בנאמנות, והיא משכה מקופת הנאמנות יותר מ-20 אלף שקלים לחשבונה הפרטי. ההיכרות ביניהם, הוא מספר היום, התחילה כשפגשה אותו בבית המשפט והציע לייצג אותו. אח של אמא שלי, נכון, הם היו כמה אחים שהיה מגיע להם כסף עד מכירת דירה. אני הלכתי לבית המשפט בירושלים, מבתמטיקה. פתאום היא ניגשה אליי, היא ראתה את התיק ביד שלי, אוי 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 אוי, יש לך המון כסף, לקחה אותי עם האוטו שלה לתחנה המרכזית. ככה בבית משפט פגשה אותך? כן, בול השנר. פעמים רבות עלה באוטובוס מאשקלון לירושלים כדי לבקש ממנה את הכסף, נאלץ בכל פעם ללוות משכניו כסף להוצאות הנסיעה, ותמיד שב בידיים ריקות. הייתי בן אדם עם סטומה, וכל פעם הייתה צוחקת עליי, יצא לי ירושלים, בוא תיקח כסף, ואני חוזר בשלום. הייתי יושב בפרדס, אוכל תפוזים עם דכב, כמה סבל שאני מכל ממנה. החלטת הנשיא לקצר את מאסרה אפשרה לנפתלין לעמוד מול ועדת שחרורים שקיצרה שליש מעונשה, ובערב יום כיפור השתחררה נפתלין ממאסר אחרי 11 חודשים בלבד במקום שנתיים שנגזרו עליה. אני עוזב מהנשיא גם רבינוביץ', למדינה כולה. איך יתם? תגובת בית הנשיא, הבקשה הגיעה לנשיא המדינה לאחר שנתקבלה המלצה של כל הגורמים המקצועיים במשרד המשפטים, לרבות הסכמה של הפרקליטות. מדובר במקרה בו נתקבלו חוות דעת מקצועיות על ידי גורמי טיפול בגין נסיבות ייחודיות וקשות, שלא ניתן לפרטן מפני צנעת הפרט שהראו לאחר מתן גזר הדין. יצוין כי הנשיא לא מכיר את הנידונה כלל, ועל פי הייעוץ המשפטי שקיבל על בסיס העובדות שנמסרו, לא הייתה כל עילה לכך שלא ידון בתיק במסגרת סמכותו הייחודית כנשיא המדינה. יודגש כי לא הייתה כל פנייה במישרין או בעקיפין לנשיא ולבית הנשיא בתיק זה מהרב רבינוביץ'.